בבקשה. היום ה-21 באפריל 2011, אנחנו ראיינים מטעם עמותת תולדות ישראל, רעיון שני, את אברהם לבנון בקיבוצו דן, בביתו בקיבוץ דן. לפני שנמשיך בתיאור חייו של אברהם, אברהם נזכר והשבוע, לפני שבוע, קיבל מסמך מיוחד שעליו היה רוצה לספר. בבקשה, אברהם. ביום ראשון לפני שבוע קיבלתי מסמך מחברת כפר סולד, זהבה, שביקשה ממנו לתרגם מסמך של בעלה שנפטר, שהוא היה במחנות קפריסין. על יד המסמכים האלו קיבלתי ממנה עוד מסמך, שזה מאוד מאוד ריגש אותי, וזה גרם לי למצב נפשי קשה. ידעתי שבמחנה גונסקירכן הרבה אנשים הושמדו ולא חזרו לחיים. לא מצאתי מאז שאני השתחררתי מגונסקירכן שום מסמך ושום עדות מאנשים. ופה היא מסרה לי מסמך של העיתונאי בונדי. אלכס בונדי מנהריה מ-1985. והוא כתב פואמה שאני מנסה לשחרר, לתרגם אותו מהונגרית לעברית באופן חופשי. אנחנו כבר לא חיים, כי אותנו הכינים אוכלים, הכינים של ממשלת גרמניה הגדולה. ואם מישהו שואל אותנו, אנחנו כבר לא יכולים לענות. פינו יבש, חם ורותח, ולשוננו נדבק לחיקנו. זה פתיחה של והוא מספר בהמשך, הוא מספר את כל קורות המחנה ואת סופו. וזה ביטא את תחושתך. זה, באותו יום הייתי צריך לספר משהו מבית אבי, והייתי צריך ממש ממש להירגע כשהעדות הזאת הגיעה אליי. אני מבקש ורוצה להמשיך ולספר את הסיפור שלי. סיפור שלך. אז אנחנו עברנו איתך את ימי ילדותך, נעוריך, ואת המוראות הקשים, ואת כל הדברים שקרו לך בזמן השואה, וגם את קפריסין. אני רוצה שתתאר עוד פעם את הרגע שאתה מגיע לחוף ניצנים עם האונייה שבתאי לוז'ינסקי. איך אתה מרגיש? כידוע לכם, אני הייתי עם אחי. אנחנו היינו כבר קיבוץ באיטליה, והיינו קבוצה מאוד גדולה, והרמקול באונייה הזיק אותנו, אפילו לא הרגשנו שהעלו את האונייה על החוף, והזיק אותנו לעלות לסיפון, ואנחנו רואים שאנשים קופצים למים, אבל היה גם חבל מתוח מהאונייה לחוף, שמי שלא העז לקפוץ יכול היה לתפוס את החבל, ועזרו לו לרדת לחוף. אנחנו עמדנו שנינו עם האחים שלנו במצב מאוד קשה לקפוץ, לא לקפוץ, אבל החלטנו לקפוץ, ולדבוננו
כל רכושנו, במיוחד התמונות שהיה לנו מהבית, השארנו באונייה ומסרנו את זה למישהו. אבל מכיוון שהיו גם דברי ערך, והכל, הדברים האלו לא חזרו אלינו, אבל אנחנו החלטנו לקפוץ. קפצנו למים, אחי ואני, תמיד שמענו על, על, על זה שאחד לא יאבד את השני, והגענו לחוף. בתוך השיחים מהחוף, העלו אותנו בריצה, ואנחנו מגיעים לקיבוץ בחדר אוכל, מחלקים לנו תה חם, אוכל, לחם טרי, זה עשה עלינו רושם בלתי רגיל. אמרנו, יופי, אנחנו כבר הגענו לחוף מבטחים, ואנחנו אנשים חופשיים ויכולים להמשיך את החיים. אבל הדברים לא בדיוק התנהלו בצורה כזאת. אנשי ההגנה שהיו איתנו, שתמיד שמרו עלינו ושתמיד היו בקונטרול, אספו אותנו בחדר אוכל ולאט לאט הלבישו אותנו, כי לא היו לנו בגדים והכל, הלבישו אותנו והכינו אותנו להכניס אותנו לתוך הארץ. אנחנו עלינו על האוטובוסים, כולנו מסודרים, האוטובוסים, והדרך מהקיבוץ לכביש הראשי היה צריך לעבור במחנה בדרס וקסטיניה, שהיו מחנות צבאיים בריטים. הכביש עבר ממש בתוך המחנה. אם אני זוכר נכון, את זה אני זוכר, שהכביש שהוביל מקיבוץ, מהקיבוץ לכביש הראשי, מהדרום לכיוון פנים הארץ, עבר בתוך מחנה צבאי אנגלי. האנגלים עצרו את האוטובוסים וחשבו שיבדקו מה שיש, אבל האנגלים היו כנראה מוכנים והם ידעו שאלה הם כולם פליטים, מפילים. הורידו אותנו מהאוטובוסים את כולנו והכניס אותנו לאיזה אולם ענק, ושם בתוך בינינו היו גם אנשים שבאו מהדרום, מהמושבים, מהקיבוצים, הם התערבבו בינינו, ואנחנו לא הכרנו אותם, לא ידענו מהם. את אנשי אונייה פחות או יותר אנחנו הכרנו, והם התחילו אותנו, התחילו לריקודים, ריקודים עממיים, כל מיני דברים, בכדי לבלבל את האנגלים, שאנחנו לא פליטים, אנחנו ארץ, אנשים ישראלים. ובאיזשהו אופן, והשאירו אותנו כל היום, הביאו לנו אוכל, והשאירו אותנו כל היום ככה, לקראת לילה, החבר'ה אלו שבאו עם מסמכים, עם הכל, התבקשו להשמיד את המסמכים שלהם. בינתיים, ההגנה כנראה איפשהו נודע לו את כל העסק בארץ, וחשבו שהאנגלים ייקחו אותנו בשיירה, בטח ייקחו אותנו לקפריסין או לחוף לאנשהו, והחליטו לחכות לנו. זה מה שסיפרו לנו על הכביש הראשי, לתקוף את השיירה, בכדי להוריד אותנו אבל האנגלים היו כנראה יותר חכם מאיתנו, והם העבירו אותנו דרך הכפרים הערביים בדרום, דרך שכם. הם עשו עיגול מאוד גדול, זה נודע לנו רק יותר מאוחר, שהם עשו עיגוף גדול מאוד, והם ידעו שאם אנחנו נעבור בקרבת יישובים יהודיים, הם לא ייתנו להם לעבור. וככה הגענו, אחרי לילה מאוד ארוך, וביום הגענו לחיפה. שם אנחנו קיבלנו הוראות לא לרדת מהמכוניות, אבל האנגלים, כל חיילים האנגלים התחילו לגרור אותנו, לדחוב אותנו. מה שהיה בידינו, אנחנו נלחמנו, אבל זו הייתה מלחמה
עבודה מראש, ולאט לאט לקח כמעט יממה שלמה עד שהצליחו להוריד את המפילים ויכניס אותנו לאושם וייגר, האוניית מלחמה, ובכדי להעביר אותנו לקפריסין. שמה... אז פה אני... זה תיארנו כבר, את קפריסין תיארנו, אז פה עשיתי קצת שגיאה, שאמרתי לך, תתאר את שבתא אלוהים, כי כאילו שזה היה אחרי קפריסין, אבל זה היה לפני קפריסין. לפני קפריסין. בסדר. אז מבחינה זאת... האם אני תיארתי את הבריחה מקפריסין דרך המנהרה? כן, לדעתי תיארת, ועל כן בוא נחזור עכשיו, היינו בקפריסין, ואתה חוזר לארץ, עכשיו אתה חוזר כבר, לדעתי זה כבר אמצע. 48, נכון. מתי, באיזה תאריך אתה זוכר? זה אחרי ההכרזה של בן גוריון, נכון? אחרי הכרזת העצמאות. לא, לא, לפני, והכל לפני. לפני ההכרזה. אז אתה חוזר בכל אופן... רגע, לא, אתה צודק. זה אחרי יום שישי ההכרזת של 48. כן, ב-14 במאי. ב-14, כן. ואתם מגיעים כמה ימים אחרי זה. זה יולי, משהו. אתה מגיע בזמן ההפוגה... כן, הראשונה אני חושב. כן. ואתה מצטרף ישירות לאן? אותנו הורידו בבת גלים. ובבת גלים... איפשהו בצד, שהאנגלים לא יגלו, כי האנגלים עוד היו בארץ, וגם כן, שוב עם אוטובוסים, לקחו אותנו לבית ליד. בבית ליד היה מחנה גדול של גיוס, זה כנראה כבר היה בשליטה שלנו, היה שם גיוס של גחל. אני שייך לגיוס גחל. אבל באותו מקום היה גם גיוס מחל. יש מתגייסי חוץ לארץ וגיוס חוץ. ויש מתנדבי חוץ לארץ וגיוסי חוץ לארץ. ואנחנו היינו גחל. ושם אנחנו חילו אותנו. ואני ואחי היינו יחד. מהקבוצה, רק אני ואחי, והיתר לא היו איתנו במנהרה, ואותנו גייסו לגדוד השמיני. של הפלמ"ח. המפקד שלו? מי המפקד? המפקד הגדוד היה נחום צריג. נחום שריג, המכונה... והמפקד הפלוגה היה ברן. כן. נחום שריג מכונה סרגי. סרגי, כן. בית השיטה. וברן היה מהתנועה שלנו, נדמה לי. מקיבוץ נירים. מקיבוץ נירים. הוא היה מפקד הפלוגה שלי. כן. תתאר מה זה נקרא גיוס. לוקחים בחור כמוך. לוקחים בחור כמוני. נתנו לי סרבל בגדים. נעליים, הכל, היינו די דלים בבגדים, ונתנו לי בגדים, ונתנו לי גרביים ותחתונים וזה, והכל ממש ציוד מלא, כמו חייל, היו סרבלים כאלו אפורים. אני חושב שהיה משהו של הג'וינט על הבגד, כן, על הבגד. איזה בגדים זה? והיה כובע צבאי עם איך אומרים? מצחייה כזאת, כן. וזה קיבלנו. וצבע, מה הצבע של הבגדים? זה היה אפור, אבל הכובע היה חקי. ולכולם אותו... כולם, והיינו חיילים, ממש חיילים. ויש דרגות לשני? וקיבלתי מספר אישי. מספר אישי? כן, 025-57. וזה חתום, מה, יש איזה תעודה? מה יש לך? יש לי תעודה שאני שומר אותה, אני אראה לך אותו, אולי אנחנו נעביר את זה לספר. יש לי תעודה שאני קיבלתי הלוואה, שיקון, שהשתחררתי מיד, בתוך
הפנקס הצבאי okay. שלו. אז עכשיו אתם בבית ליד, אתם מגויסים. מגויסים. מה, ואתם גרים שם, איפה אתם נמצאים? אנחנו מצרים? היינו שם, התחלנו להתאמן משהו ככה, להסיק אותנו, התחילו להסיק אותנו. איזה נשק יש לך? לא קיבלנו נשק. לא נשק? לא היה נשק. הנשק מקבלים יותר מאוחר. יש לזה סיפור. כן. יש לזה סיפור. והרי האנגלים עוד היו בארץ. אבל גייסו אותנו. ולי הייתה בקשה שאני חייב להגיע לבית אלפא. והבקשה התקבלה, אני ואחי, נתנו לנו אפטר ביום חמישי לשבת להגיע לאפטר. כי המטרה שלי הייתה שאני חייב להגיע לבית אלפא, כי הבנות היו בבית אלפא, וביקשו עזרה כי לא היה מי שינהיג אותם. הבנות, את הבנות שלנו העלו לפני הבנים מקפריצין. ואני קיבלתי אפטר ונתנו לנו, נתנו לנו גם כסף. לא היה לנו כסף מקומי, ונתנו לנו כסף. מה זה הכסף אז? הכסף האנגלי. אז מה נותנים לכם? אינני זוכר איזה כמות, אבל היה כסף פרוטות, לא שטרות. מילים. כן. ולא בדיוק הכרתי את הכסף, לא בדיוק הכרתי, ושמתי בכיס. איך אתם נוסעים לבית אלפא? והגענו מבית ליד, הוציאו אותנו לבית ליד והסבירו לנו, כן, אנחנו לא ידענו מה ואיך, מה עושים. עלינו על אוטובוסים שהגיע לאפולה. באפולה, הגענו לאפולה, ושם הגיע אוטובוס שהנהג שלו היה חבר מסילות, ינקלה, אני היום יודע שקוראים לו ינקלה, שאני זוכר כי הכרתי אותו, ועליתי לאוטובוס, לא היו הרבה אנשים באוטובוס, ואני עולה לאוטובוס ומושיט לו את הכסף. והוא לוקח את הכסף, ואני ואחי התיישבנו בספסל הראשון. ואני אומר לו, אנחנו נוסעים לבית אלפא, הוא אומר, כן, אתה נוסע מפום בית אלפא? הוא אומר, כן. יוצא מאפולה, ואני אומר ליאנקלה, תגיד לי בבקשה, איפה זה קיבוץ מרחביה? הוא אומר, למה אתה שואל? הוא אומר, כי אני יודע, על יד אפולה ישנו מיד קיבוץ מרחביה. אז למה אתה נתת לי כסף ככה אם אתה יודע? אז אמרתי לו, אני אמרתי לו, תראה, תקשיב. אני לפני שלושה ימים עליתי לארץ. אני חייל. אני מדבר עברית כבר. ואני לא מכיר את הכסף. ואני נוסע לבית אלפא. יש לי שם גרעין. הוא היה המום. הוא היה המום ודיבר איתי כל הזמן, דיבר איתי ושאל אותי, ואמרתי, אני יכול להגיד לך את כל היישובים? את כל היישובים לפי הסדר מאפולה לכיוון לבית אלפא. ואני... זה מה שלמדתם בקפריסין? מה שלמדנו בקפריסין, אני לא יודע אם הספקתי להגיד לך שהתנועה שלנו הייתה על הגובה. אנשים הכי נחמדים, הכי טובים שהתנועה שלחה לנו. אני במיוחד זוכר את גיקה מקיבוץ דליה, יצחק. יצחק, לא זוכר את שם המשפחה, הוא דובר הונגרית. גיקו. גיקו, כן. לא גיקה. גיקו, דובר הונגרית. אני זוכר אנשים, נתן מעין המפרץ, אנשים בלתי רגילים. איך אומרים, את האהבה, את כל האהבה שהיה להם, הם נתנו לנו. אז אתה באוטובוס? אני באוטובוס ונוסע. איך אתם מגיעים לבית אלפא? אני מגיע לבית אלפא, אנחנו מגיעים לבית אלפא, ירדנו בזה, וכל הבנות הזיקו, אנשים שאנחנו הגענו. זה היה מפגש מאוד מאוד מרגש, אבל
היינו יחד איתם בשבת, מה שיכולתי לעזור להם, לתת להם עיצות, מה לעשות ואיך לעשות. גם התקשרנו, המזכירה הייתה, לא זוכר את שמה, אבל מקצוע היה, היא גן ירק. המקצוע שלה היה גן ירק, הייתה מאוד מפורסמת בזרעים שהיא פיתחה. ואיתה שוחחתי, וביום ראשון חזרנו לצבא, ולאט לאט הורידו אותנו לבאר שבע. עכשיו אני חוזר לפלמ"ח, הורידו אותנו לבאר שבע, מה אני אומר? מה אני מדבר באר שבע? לבאר יעקב. כן. הורידו אותנו לבאר יעקב, ושם התחילו לאמן אותנו. בתוך המחנה התחילו לאמן אותנו. היינו שם בערך, אני מעריך, שבוע ימים, 10 יום, אני לא זוכר בדיוק את הזמנים. ביום אחד אמרו לנו להתכונן, אנחנו נקבל נשק. ונתנו לנו נשק, הכל היה מגורז, ואנחנו הצטרכנו רובים צ'כים. קיבלנו רובים צ'כים, וכל אחד היה צריך ללכת להוריד את הגריז ולנקות, וניקינו את הנשק, וגם קיבלנו רימונים. לימדו אותנו לפני זה, מה זה רימון, איך עורכים את הרימון, שמים את הנפץ, איך סוגרים אותו, ואת הנצרה, ואת הכל לימדו אותנו. ועשיתם גם בנשק חי אימונים? בנשק חי, כן. לא ירינו. לא ירינו, אבל קיבלנו על אימון לפרק את הרובה ולהרכיב את הרובה. ויום בהיר אחד אמרו לנו שהלילה אנחנו צריכים לעבור לנגב, לצד השני של הנגב, על יד עיראק סודן, מישהו. על יד נגבה. על יד נגבה, כן. כדאי להזכיר את קיבוץ נגבה, אני זוכר, עמדנו מתחת למגדל, המגדל עוד היה שלם, ועמדנו מתחת למגדל בלילה עם הרובים, ובקבוצות של 3-4 העבירו אותנו את הכביש. הקפיצו, הרי רק את הכביש, רק הכביש שהפריד בין עיראק סודן לנגבה. הקפיצו אותנו על הכביש והגענו לגבעת 130. זו גבעה מאוד ידועה, והיינו בצל איפשהו שלא יראו אותנו, ושם שוב התחילו בבוקר לאמן אותנו קצת עם הרובים, ומישהו הלך ופתח את הרימון, לבדוק מה יש ברימון, מתברר שקיבלנו רימונים בלי נפצים. ביקשו את כולנו לפתוח את הרימונים, וכולם התברר שאין להם נפצים. זאת אומרת, קיבלנו רימונים שלא היו שווים שום דבר. וואו, אז מה? ושם לאט לאט התארגנו, וממש התאמנו כבר בנשק. כל המחלקה זה עולים חדשים? כולם עולים חדשים. ואיך מדברים שם? מדברים כבר, מגמגמים כולם עברית. את אחי הפרידו ממני, הוא היה בפלוגת מסייעת, ואני הייתי המפקד שלו היה שהכינויו יואב מנגבה. יצחק דובנוב. יצחק דובנוב, היה המפקד הישיר של אחי. כן. המפקד המחלקה שלי היה ישראל קפושינסקי מצובה. וככה, כבר ימנו אותנו והכינו אותנו לקראת כיבוש באר שבע. רגע, אבל שם, בקרבות נגבה, אתם משתתפים? לא. אז אתם נמצאים שם? אנחנו היינו לילה, זה למעשה היה מעבר בשבילנו. הביאו אותנו, הורידו אותנו בנגבה, ובלילה העבירו אותנו, אמרתי לך, בקבוצות קטנות את הכביש. את הפלוגה ואת כולם. אני הייתי קרוב מאוד לאחי,
אני ידעתי עליו כל הזמן, למרות שהוא לא היה צמוד כבר אליי, והעבירו אותנו את הכביש, ואחר כך התאמנו והגענו לקיבוש באר שבע. זה הלך מאוד, מאוד חלק, כי הם ברחו, כולם ברחו, אבל איפשהו ירו קצת משהו כזה. אתה אישית, מה אתה עושה? שום דבר, למעשה הגענו לזה שרצנו בפנים וכבר לא מצאנו בתים ריקים. אגיד את האמת, בבתים ריקים. לא, אני חושב שאפילו לא יריתי. והייתה, היה סיפור של רכוש, ביזה, דברים כאלה? לא. אני לא לקחתי שום דבר, לא לגעתי. הרי נכנסנו לבתים וראינו, לא. אנחנו לא לקחנו שום דבר, קיבלנו הוראות איך להתנהג ואיך לעשות והכל. קיבלנו הוראות לא לנגוע, אסור לנגוע בשום דבר, לא לקחת שום דבר. אם מישהו לקח משהו, מה, אין לי מודע. אתה לא, אני לא נגעתי. לא נגעתי בגפרור, לא לקחתי שום דבר, אמרו לא לקחת, לא לקחתי. והיו שם אנשים חיים איפשהו? לא. אני לא פגשתי ערבי. זאת אומרת שהייתה שם בריחה? בריחה, יכול להיות שהיו כאלו שכן פגשו, אבל הייתה בריחה משם. משם. כמה זמן הייתם שם? לא יודע, זה רק ימים, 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 ימים ספורים. תראה, אני, יש לי פה איזה בלאקאוט, אני לא בדיוק זוכר את הימים, אבל אני לא ספרתי את הימים. ומשם אנחנו... אולי רק שנייה נעצור פה. אתה בבאר שבע. שבוע אחרי ש... שבוע, שבועיים, כמה זמן זה? אחרי שעלית ארצה. אולי קצת יותר, כבר חודש? זה בערך. כן. ואתה ב... גם חלק מהחיילים, אתה לא... זה לא, זה לא הגרעין. זה לא הגרעין שלי. כל מיני, זה... מאוד מעניין שכולם היו אותם אנשים. היו שם מגרעינים אחד, היה מלוחמי הגטאות, שהיום לוחמי הגטאות. זה שניים או שלושה חברים. היה מגרעין אחר. כולם היו קשורים לתנועות הקיבוציות. לתנועות הנוער. תנועות הנוער. אבל כולם גם עברו את השואה. כולם היו ניצולי שואה. Okay. כל המחלקה שלי, אפילו כל הפלוגה, היו חיילים ניצולי שואה. אף אחד, רק המפקדים שלנו היו מקומיים. מקומיים, גם כן כאלה שעלו רק לפני 10-15 שנה, ולא... טוב, אבל הם היו כבר בפלמח. כן, אני אומר. אבל זה לא, זה גם כן, זה לא צברים. אולי פה ושם יש מישהו. ברן לא צבר? מה? ברן צבר. ברן אולי, לא בטוח. לא בטוח, אני לא חותם. אנחנו לא יודעים. לא, אני לרוב יודע מי כן ומי לא, אבל הוא יכול להיות שהוא צבר באמת. בכל אופן, התחושה בין כמה זה מחלקה אז? מחלקה היה בערך 20 איש. 20 איש. 24 איש. כן. משהו כזה. איך אתה מתאר את התחושה שלנו? היה לנו מפקד מחלקה, לא זוכר את שמו. היו לנו מפקד, המפקד הכיתה היה מקומי. היה מבינינו, זה אלו שידעו יותר עברית, כי היו אלו שפחות ידעו. אבל הכל התנהל כבר בעברית, לא בשום שפה אחרת. וכל הפקודות וכל הכל היה מובן והכל, והתאמנו, או לעמוד דום, או להיות מפקד מפקד בוקר לעמוד, הכל התנהל בסדר גמור. מדברים על מה שהיה שם? על השואה מדברים? לא, אנחנו לא דיברנו על השואה, מה שהיה, אנחנו כבר הגענו די בשלים מבחינה הזאת לא לדבר על זה, כי היינו באיטליה כבר. זה כבר איפשהו לאט לאט התחיל למחק הזיכרון, ההורים כבר לא היו, התרגלנו כבר. הרי זה 48, זה כבר 3 שנים אחרי אחרי זה. אנחנו לא דיברנו, להפך, אנחנו כבר יותר דיברנו על התקומה, על מה עושים, איך, ממש
התלהבנו מהיופי. הייתה שנה מאוד גשומה. 48 הייתה גשומה, והנגב היה ירוק כולו. היה ירוק, ויותר מאוחר הרי פרח האדום, אני זוכר את זה עד היום, הכל היה אדום וירוק, הרבה גשם ירד ב-48. והנגב היה פורח, ממש היה בלתי רגיל, ואנחנו מאוד אהבנו את זה. היה לי חבר אחד מלוחמי הגטאות, צביקה, שהוא ידע יותר טוב עברית ממני, אבל אנחנו שנינו דיברנו יידיש. הוא מאוד אהב לדבר יידיש, ואני דיברתי איתו יידיש והכל. והייתה ידידות נפלאה בינינו. עד הרבה, הרבה שנים גם אחרי זה נפגשנו, אבל הוא נפטר בגיל צעיר. לא זכה על האריכות, ימים היה חולה. אני אמשיך את הסיפור מבאר שבע. מבאר שבע אנחנו הגענו... אבל יש לי פה בעיה, כי אני הייתי בבית אשל. ובית אשל ידוע בחיים בתוך האדמה חיו, כי הערבים הפגיזו אותם, כל הזמן הפגיזו אותם. אנחנו הגענו לבית אשל, אני הייתי בבית אשל יום או יומיים, אבל אני לא יודע למה הביאו אותנו לבית אשל. ניסו לעזור להם. זה מאוד לעזור להם או משהו. זה יישוב שנמטש. אבל זה כבר לא ירוק. באר שבע הייתה כבושה. והגעתי לבית אשר, ואני זוכר שהם חיו בתוך האדמה. יותר מאוחר הם הגיעו על ידכם, היוגב. כן. הם בעצם... אני ממש קשרתי איתם קשרים ודיברתי איתם, ואני זוכר שהם הגיעו לקיבוץ, למושב היוגב. כי היישוב ננטש. כן, היישוב... אחר כך... אז אתה מגיע לאיזה יומיים שם? שם, לבית אשר, ואני עברתי את כל ה... את כל הצרות שלהם, איך אומרים, את כל החוויה שלהם, איך הם חיו באדמה. זה אני לא יכול לשכוח בכלל. אז תתאר מה זה אומר. אנשים חיים מתחת לאדמה, ממש הכל מתחת לאדמה. החדר השינה שלהם, המטבח שלהם, החדר האוכל שלהם, היה להם איזה חדר אוכל. ואני זוכר שאני חייתי איתם כמה ימים, יום או יומיים, בבית אשל. וזאת הייתה איזו גבורה אילאית, לפי טעמי ולפי דעתי, שהם החזיקו ממד. ולמעשה, הם היו הגורם שבאר שבע נכבשה יותר קל, או שאיך אומרים, הריכוך אולי היה מצידם. אחרי... הם דומים קצת לקיבוץ נירים, שידוע כן. בחפירות גם כן. כן, אבל בית אשל ידוע, זה... כן, כן, נדמה לי, יש שחזור שם, נדמה לי. זה בנירים. זה בנירים יש שחזור? השחזור הגדול יש ביד מרדכי. אבל אני חושב אולי. שגם בית אשל... יכול להיות, אני לא יודע. כן. בכל אופן, היית שם איזה יומיים. כן, ואחר כך לקחו אותנו, לקחו אותנו ההודם יושבים שם איפשהו, לא זוכר בדיוק איך קוראים במקום, אבל ההמשך שלנו היה שארגנו אותנו לכיבוש אילת. אחרי שאספו אותנו והכל, הביאו אותנו החזירו אותנו כבר, אחרי כיבוש באר שבע, החזירו אותנו לארץ, ואנחנו היינו בתוך בית בדרומה של המושבה הדרומית. גדרה? גדרה. בכניסה הדרומית בגדרה היה פרדס, ובתוך הפרדס היה בית, בית ערבי, שאני חושב שעד היום הוא קיים, מבנה מאבן, זה בצומת
איפה שהיה הצומת הגדול אחרי גדרה, ושם היינו איזו תקופה, ואחר כך החזירו אותנו לבאר יעקב. בבאר יעקב כבר התאמנו, כבר היינו חיילים, היו לנו כבר בגדים, רק היינו מסודרים, היינו כבר התאמנו במחלקות והכל. ביום בהיר אחד אמרו לנו שאנחנו נוסעים לשדה התעופה, לתלמונד, שדה התעופה תלמונד, ושם פעם הראשונה ראיתי אווירון ממש, והאווירון היה ריק, לא היו בו מושבים, והשיבו אותנו במחלקה, והטיס אותנו לשדה אברהם. שדה אברהם זה שדה תעופה ארעי ומאוד יפה בתוך המדבר, ושם הורידו אותנו. זה פעם ראשונה שאתה טס? פעם הראשונה שאני טס בכלל. מה ילד נער והכל בא מאירופה, איפה הוא טס, אווירון. רק בונייה. בונייה. וטסנו והורידו אותנו בשדה אברהם. מי הטייס שם? לא, אבל יש טייסים של חיל האוויר כבר? אני לא יודע אם זה חיל האוויר, אני אומר אם... כן, זה כבר יש איזה ש... איזה ש... אני לא יודע, אני לא יודע, לא יודע מי זה הטייס, מי זה... ואתם יושבים על ה... על הרצפה אנחנו יושבים. ולא הרבה טסנו, לא, עד שדה אברהם. זה, אני חושב שהוא קיים עד היום, המקום הזה, ושם הורידו אותנו. שם הקמנו אוהלים, אוהלים אישיים כאלו, ושם אימנו אותנו קצת, לא יודע, חיכו או לאות או משהו להתארגנות, והתחלנו ללכת לאורך הגבול, היום אני יודע שזה הגבול המצרי, התחלנו ללכת ברגל לכיוון אילת. היום אני יודע זה אילת. אני אז הייתי רץ הממפה, אז ונוסף לזה התפקיד שהיה מספר 2 של MG. המספר 1 היה... אני חייב להזכיר, אני מבקש סליחה, חייב להזכיר את יצחק יוגב, שהוא חי איתי אחר כך המון שנים בקיבוץ דן, הוא לא בחיים, הוא היה מספר 1, הוא היה קלעי נפלא, הוא סחב את ה-MG, ואני את ארגזי הפעולה, אני סחבתי, ואם זה הנשק שלי, ואני גם הייתי הרץ של המ"פ. עם הממקוף 21 על הגב, רובה על הגב, וגם הארגזי הפעולה. וגם איזה ציוד אישי היה לנו. היה ציוד אישי, מימיות, שתי מימיות היו לנו, כבר היינו מסודרים, והיה הכל. והתחלנו ללכת. הלכנו, והיה משמעת מים. אני ויציק היינו חברים עוד מחוץ לארץ, היינו, הכל חילקנו לחצי. אם אמרו לנו שמותר לאכול מהאוכל הזה או מהקופסה הזאת, אז לא פתחתי את הקופסה שלי, או שאני פתחתי את הקופסה ואכלנו שנינו. הכל חילקנו שנינו. לגימות מים חילקנו שנינו. באחד המקרים קיבלנו הפסקה, ישבנו ואני ככה, הייתי, שכבתי, והמ"פ בעד במימייה שלי. אז הוא אומר, תראה לי מה יש לך במימייה. מה מתברר? שהיו כאלו ששתו את המים בכדי שהמימייה לא תהיה ריקה, הם מילאו אותה עם חול. אני פותח את המימייה, אמרתי, בבקשה, אתה יכול לשתות. הוא היה המום. אחר כך הוא ניגש אליי, מבקש. בצד, הוא אומר לי, אני מבקש סליחה שחשדתי בך שאתה שותה מים בלי פקודה. הוא ביקש באופן אישי ממני סליחה. וזה רק קירב אותנו עוד יותר. גם אותו ישראל, היינו מאוד מקורבים, כי אני יכולתי לדבר איתו, וההתעניינות היחידה הייתה שלי על הקיבוץ. איך בקיבוץ ועל התנועה.
אנחנו הגענו למעלה ל... ל... לאילת. רסרס. לא, לא. הגענו מלמעלה. כן. איך קודם לזה? לא, אני אומר שאילת... אילת היה רסרס. אנחנו ירדנו לאילת. כן. כי אמרתי לך, אנחנו הלכנו על, על הגבול המצרי, והגענו ל... איך קוראים להרים באילת? אני כבר לא זוכר. אולי זכר. הרי אדום? לא, לא, לא. לפני אילת יש הרים למעלה ויורדים. דרך הרים אנחנו ירדנו ברגל והגענו לאום רשרש, היו שם חושות כאלו מבוץ, ואנחנו הגענו ותפסנו את זה והגענו לחוף. החוף היה מלא צדפים וכל מיני דברים, זה משך אותנו, אפילו אספנו כל מיני דברים, והחליטו לעשות מפקד. Okay. הייתה, בדיעבד אני יודע שהייתה תחרות מי מגיע, עם גולני או... עם גולני, מי מגיע ראשון, אנחנו לא ידענו את זה, אנחנו לא היינו מעודכנים, ובתוך הגדר הזה, עשו מפקד, אני זוכר איך ברן טיפס, מטפס על זה, אני גם לא ידעתי שזה סדין לא היה דגל, לא יכינו דגל, והיה, מאין לקחו דיו, אני אפילו לא יודע מה זה מוצג. בעיקר שנתנו את השם דגל הדיו. דגל הדיו, כן. זה עמדנו במפקד, אני אז חליתי, הייתי חולה, והתחילו לעלות אותנו למעלה, והחזירו אותנו לבאר יעקב, ואני הייתי חולה, לא יודע איזה מחלה היה לי, היה לי חום, והכניס אותי לאיזה בית חולים, היה איזה בית חולים צבאי, ו... מהבית חולים צבאי הזה, שם הכרתי עוד אנשים. התברר שיש בפלמ"ח סיירת עם על סוסים. אחר כך הם היו חברי מעיין ברוך, שני אחים, שהם היו סיירת על סוסים. אני פגשתי אותם, הייתה לנו חוויה כל השנים, הם לא בין החיים, אבל אנחנו הכרנו. ואחרי שאני הייתי בבית החולים בבאר יעקב, הבראתי, הצבא החליט שאני צריך לקבל הבראה. הוא הוציא אותי להבראה לנען. בנען היה הבראה לחיילים, בית הבראה לחיילים. מה זה אומר? מה זה אומר? אוכל טוב, טוב. ומה שאני זוכר, שטבנקין היה, שם היה, או היה איזה כנס מיוחד, והביאו אותנו לשמוע את טבנקין בעברית. ואנחנו נכנסנו, נדמה לי, ב-9 בבוקר, עוד ב-12 המשיך לנאום. כן, זה נאום קצר שלו. כן, זה עוד המשיך לנאום, ואנחנו עזבנו, והלכנו, מה אני לא זוכר מהנאום שלו עד היום, אף מילה אני חושב, אבל אנחנו, אבל כנראה שהביאו אותנו, שיהיה לו יותר... שיהיה קהל. יותר קהל. זה אני זוכר, שם הבראתי, וחזרתי ליחידה. התאמנו הכל עד שהייתי ביחידה, עד נדמה לי אפריל... 49? 49, או מאי 49, לא, מאי 49, היה פירוק הפלמ"ח. אז אותנו שחררו, קיבלתי תעודת שחרור, והגעתי לבית אלפא, לגרעין, והתחילה העבודה היומיומית של החיים בגרעין, עבודה, הרצאות, אפילו אני זוכר, בנחום מבית זרע. דניאל בן נחום בא להרצות אצלנו. דרך אגב, גם כן הייתה לי... ידידות מאוד מאוד. הוא היה איש נפלא, איש בלתי רגיל.
והוא בא להרצות אותו, אני במיוחד זוכר, ועוד באו להרצות, ואחר כך זה התחילו לשדך אותנו. אמרו שאנחנו צריכים ללכת להשלים קיבוץ. תמיד היו גרעינים ששאפו ללכת לקיבוץ חדש. קיבוץ חדש. אנחנו לא הייתה לנו שאיפה כזאת, כי לא היינו גרעין, היינו כ-40 איש. אנחנו היינו גרעין די גדול, זה... אבל הגרעין לא היה מאוזן מבחינת בחורות ובחורים, היו יותר מדי בחורים ופחות מדי, מעט מאוד בחורות היו, וגם היינו נחשבים לגרעין קצת חלש, לעומת אחד במאי וספיח, וכל אלו הם גרעינים, היו גרעינים חזקים, היו גרעינים גדולים מאוד, גרעין שהגיע מאחד במה הגיע ליחיאם, הם היו כולם גרעינים, אני כולם הכרתי. דרך אגב, מאותם הגרעינים אנחנו קיבלנו מדריכים. הם היו אנשי תנועה מילדות. אז אנחנו קיבלנו מדריכים בדרך, באיטליה, בכל מיני מקומות, והגענו לאחד במאי, לגרעין של יחיעם, כן. יצא עכשיו הספר, היינו העתיד. אני ארצה, הבת הזאת. כן, אני לא הגעתי לספרייה לקבל את הספר, אבל מישהו כבר אמר לי שהיינו החיים. היינו העתיד. היינו העתיד, כן. יעל נאמן, כתוב. כן. כן, אז אתם... אבל אני, האם, אני רוצה לספר לך על בית אלפא משהו. בבקשה. אנחנו היינו בבית אלפא, ואנחנו... ואם אתה תרצה לגנוז את זה, אתה יכול לגנוז. לא, אני לא גונז שום דבר. לא, מה שאתה אני אספר לך את הסיפור, מה קרה בבית אלפא. אנחנו גרנו בבית אלפא, לא חס וחלילה בצריפים, אלו גרנו במין שכחות כאלו, שהיו מחצלות, היו הקירות, וגם זה היה לא ממסגרת כזאת. אנחנו גרנו, כל הגרעין בכמה חושות, אני יודע איך לקרוא, שכחות. גרנו בתוך השכחות. יום אחד בא אלינו חבר קיבוץ בית אלפא, ואומר שאנחנו צריכים לפנות את המקום שלנו. את השכחות. ואנחנו נלך לגור באוהלים אישיים כאלו. אז שאלנו אותם, מה קרה, מה, למה אנחנו צריכים לפנות? אני הייתי בכוח המזכיר, אני יודע, של מזכיר הגרעין. מזכיר הגרעין. הוא אומר, אנחנו צריכים לקבל גרעין חדש, והם, הגרעין הוא ישראלי, ויש להם הורים בארץ. ואם הם יבואו לבקר את הגרעין, ההורים יבואו לבקר את הגרעין, הם יראו שהם גרים באוהל ואתם גרים ב... כאילו זה היה איזה... וואו, אני אומר, אז מה, בגלל זה שלנו אין הורים, אנחנו נגור שם והם יגורו פה? הוא אומר, אין ברירה, זה מה שהחליטו. אמרתי, טוב, תודה רבה, ועזבתי אותו. ואנחנו החלטנו, הגרעין החליט לשבות. לא לצאת לעבודה, אבל אם לא עובדים, גם לא אוכלים. מי שלא עובד, לא אוכל. שיטת רע. אז אנחנו החלטנו לא ללכת לחדר אוכל. זה הגיע למזכירות, והם שמעו, מניה, משהו. אמרתי כבר, המזכירה הייתה... אישה מאוד ידועה. שעבדה בגן ירק. בגן ירק, והיא גידלה, היא פיתחה זרעים. היא הייתה המזכירה. והיא באה לשוחח איתנו, שהוא לא הבין, שהוא לא ידע, והכל אמרתי, לא ידע שום דבר. אנחנו רוצים לפנות אותנו, אנחנו לא הולכים לעבודה. היינו 40 איש, זה היה לא לרפת ולא ל... היו לנו רפתנים טובים מאוד, היו לנו חקלאים טובים, זמבו פה.
ולא הלכנו לעבודה, החלטנו בבוקר, אנחנו התיישבנו בחוץ בסככה ולא הולכים לאכול. הם באו להתחנן שאנחנו נלך לפחות לאכול. אמרתי לו, לא מגיע לנו אוכל, אנחנו לא. לא, אז השם, העסק הזה התפזר בקיבוץ, נשמע בקיבוץ, והקיבוץ דרש שיחת קיבוץ. אני הופעתי שם בשיחת קיבוץ, ולא דיברתי עברית עוד, דיברתי יידיש. זאת הייתה חוויה שאני לא אשכח אותה לעולם. כל הבחורות בחו. הם ביקשו סליחה, אמרתי, לא יכול להיות, בגלל, אמרתי, אנחנו בגלל זה שלנו אין הורים ושלא אין מי שיבואו לראות אותנו, אותנו אפשר לזרוק. קיבוץ, הייתה החלטת שיחת קיבוץ, להשאיר אותנו. זה אירוע מאוד, היה בשבילנו מאוד קשה, אבל זה היה, איך אומרים? חלק מהחיים. חלק מהחיים. נכון. כן, אבל הקיבוץ עמד על הגובה. הקיבוץ עמד, יש לנו רק זכרונות טובים מבית אלפא, הכל ברצון. כמה זמן הייתם שם? לא הרבה זמן, לא הרבה זמן, כי ביוני-יולי, ביולי, כבר באו מקיבוץ דן לשכנע אותנו לעלות לגליל. Okay. אז גם אני, אותי שלחו, מאוד חבר שלחו אותי לדן, הגעתי לדן והייתי אצל משפחת אמיר, דוד דוקטור, שהוא איננו בין החיים, דוקטור דוד אמיר, okay. איש עבודה רפתן, עתיק שעשה עבודות, עבודות בחקר הארכיאולוגיה, כתב ערכים okay. מאוד חשובים, כתב כמה, שלושה או ארבעה ספרים, וזאת הייתה המשפחה היחידה הראשונה שקיבלו אותי ביניהם. פנינה עד היום חיה, דוד ואמיר זר לא חי, והם אחר כך נהפכו למדריכים שלנו. הם נהפכו למדריכים שלנו, והם למעשה, איך אומרים, האבות המייסדים שלנו בקיבוץ. בקיבוץ דן. המטרה הראשונה שלי הייתה, האישית שלי הייתה להקים משפחה. זאת הייתה המטרה, אנחנו הגענו, אני כבר הייתי די בוגר. אני בגיל 27 התחתנתי, זה נקרא אז... כן, אז היה רווק זקן. רווק זקן, לא הייתי זקן. השידוך שלנו היה עם גרעין לאבות חביבה, שהם היו רוב בנות, גרעין מבחינה אתנית, אותו הדוברי הונגרית, הם אמנם נולדו בצ'כיה, אנחנו נולדנו בטרנסילבניה, אבל זה מבחינה אתנית, זה אותם היהודים, ומאוד מאוד הצלחנו, רוב הגרעין שלנו התחתן עם הבנות מלוות חביבה, ואשתי ציפקה, אני חושב, אנחנו הגענו ביולי, אני כבר בדצמבר הייתי בחדר משפחה. איך הכרת אותה? הכרתי אותה. היא עברה על יד המדרכה וקראתי לה שתכיר אותי, שזה... מצא חן בין לך. כן, אמרתי, היא שוחחה איתה הכל. אבל המעניין הוא שהיא מיד נטה להתחבר איתי, היא התחברה איתי, לא חס וחלילה מעבר למשיחה האישית והכל. אני כתבתי לה מכתבים בהונגרית שישנם מכתבי אהבה מאוד. כן. אני אולי אתן לדוגמה, כתב מאוד בהונגרית, אני עד היום כותב בהונגרית מאוד מאוד יפה, ולמרות שאני לא נולדתי בהונגריה. והכרתי אותה והיינו כבר כמעט זוג ממש, והיא נסעה לבקר את אחותה. איפה? אחותה הבוגרת, יש לה פה אחות, ציפקה, יש אחות פה אגי, ויש לה עוד אחות ריטה שהיא הייתה
חולת ריאות, טוברקולוזה, והיא הייתה בטיפול, מכיוון שהיא עלתה לארץ, מיד התברר שהיא חולה, היא הייתה על יד איפשהו ברמתיים, היה איזה בית, בית חולים לחולי ריאות, והיא שמה נסעה לבקר אותה. ציפקה נסעה לבקר אותה. האחות היה לה חבר, החבר, היא לא הכירה אותו, שהגיע לביקור, היא הכירה את החבר. החבר הזה אומר לציפקה, לי יש בן דוד בקיבוץ דן, אולי את מכירה אותו. אז איך קוראים לו? הוא אומר, קוראים לו אברהם וייס. מה, אברהם וייס זה חבר שלי. אז עכשיו אנחנו, שתי אחיות, נשואים לשני בני זוג. שני בני דודים, מבלי שידעתם? שידענו, היא נולדה בצ'כיה, והבן דוד נולד ברומניה, אני נולדתי ברומניה, וגם הוא היה חולה ריאות, והם הכירו, והם גם הקימו משפחה בבני ברק, לא דתיים, בבני ברק החילוני, ומאז אנחנו חיים יחד. ציפקה ואני הקמנו משפחה, אני חושב משפחה לתפארת. נולדו לנו שלושה בנים. יואב נולד ב-1951. דרור, שהוא חבר עין השופט, נולד ב-1956. ואביו, שהוא גר בכחל, נולד ב-1962. לכולם יש ילדים ונכדים. אני אתן לך דוגמה, לחג האחרון, הילדים שלי, הנכדים שלי, קצת נעלבו שאני חגגתי רק עם בן אחד את הסדר בדן. אשתו של אביו היא בת קיבוץ דן, והם גרים בכחל, ופה אצל המחתונים שלנו, ראיה וניר, עשינו את הסדר. פעם הראשונה שהם השתתפו בסדר בקיבוץ דן, בסדר מסורתי, לא סדר קיבוצי, כמו שאבא שלי עשה את הסדר, חוץ משאבא שלי לבש את הקיטל לליל הסדר, אני ערכתי להם את הסדר, כאב הסדר, והילדים שאלו את הקושיות, והטקס של האפיקומן, שהם לא הכירו אותו במקורו, איך הוא מתנהג ואיך הוא צריך להיות. אז הם קצת הילדים, דרור לא חגג בעין השופט את החג, דרור היה אצל האח שלו, האח שלו, הם לחצו עליהם, ממש לחצו שיבואו אליהם לליל הצדק, הם לא היו רגילים שלא יהיה מישהו מהמשפחה. אז הם קצת ככה הרגישו נעלבים, אבל אני אפתה אותם, בערב חג ביום ראשון, יהיו כל המשפחה, יגיעו לדן, ונעשה סדר שני. ליל סדר שני. על החתונה אני רוצה לשמוע. עכשיו ככה, אנחנו נכנסנו לחדר משפחה. בחדר משפחה, בקיבוץ דן, לא היו פרימוסים. אנחנו קיבלנו חדר בצריף. כשאתה אומר פרימוס, אתה צריך להסביר לצופים מה זה פרימוס, כי הם חושבים שזה... כי המצב של הדיור היה מאוד קשה, במיוחד בקיבוץ דן. זה צריך לקבל תמונה של אחרי מלחמת השחרור, ופה היו קרבות, וקיבוץ דן התקיפו, היו גם קורבנות. אבל היו צריפים, ולנו, זה היה הסימן הראשון של חתונה הראשונה של הגרעין, פינו לנו חדר, ואנחנו קיבלנו חדר. ולהפתעתנו, בחנוכה, בשבת חנוכה, יום שישי, שבת חנוכה 1949-50, חורף 50, שידוע כחורף עם שלג לבן, עשו לנו חתונה קיבוצית. היה פנס קסם, שאחד החברים מהגרעין, לדבוני, הוא איננו, גם הוא לא חי, הוא היה חי
בקנדה, והוא ביקש ממנו את הציור הזה. זה היה ציור מאוד יפה על תולדות חיי, מהבית עד לפלמח ועד לכיבוד דן, אבל הטקסט האוריגינל המקורי ישנו אצלי, של דוד אמיר ז"ל כתב אותו בנוסח עלי בבא. והייתה חתונה ממשית, חתונה, ואחר כך אנחנו התחתנו בחופה וקדושין, שקציבקה הייתה כבר בהיריון. האירוע המשפחתי החשוב שקרה לנו, שאנחנו הבאנו את מיכאל בן אחותי שרה, שכינוי הצוני, שהם חיו ביזור, זה כבר אחרי המעברה, שהם היו בשיקום ביזור, והיו להם שני ילדים, הלל היה קטן ומיכאל, והיה להם מאוד קשה לפרנס את המשפחה, לא היה להם עבודה, לא שום דבר, אז אני החלטתי להביא את מיכאל אלינו לקיבוץ. ומיכאל נקלט בקיבוץ בקבוצת שלהבת, נקלט נפלא, שהוא חי היום גם כן עם שלושה ילדים, יש לו אייל, נופר ועמית, יש לו נכדים מנופר, שלושה מעמית שניים, חי איתנו. פה בקיבוץ דן. זאת אומרת, המשפחה מאוד התרחבה, ואני עוד חייב להזכיר עוד את מישהו. הוא מאומץ אצלכם? הוא מאומץ אצלנו, אבל הוא בן אחותי. הוא גדל אצלנו. אנחנו כל יום שישי אוכלים ארוחת ערב אצל מיכאל. זה ילדים שלנו, זה בנים שלנו, זה אמנם הוא בן אחותי, אבל הוא שלנו, הוא לגמרי שלנו. ואני אזכיר עוד ילד, צביקה גל, שהוא הגיע לקיבוץ דן בתוליירת חוץ בכיתה א', והחליטו בקבוצה שכל אחד, כל יום לארוחת ארבע יארח אותו. עד שיואב, הבן הגדול שלי, הביא אותו להנה, והוא אומר לנו, אבא, אני לא רוצה שצביקה ילך כל יום למישהו אחר. אני רוצה שיהיה אצלנו. אז מכיתה א', צביקה חי איתנו. הוא נשוי, עוד אין לו נכדים, אבל יש לו ארבע ילדים. גם כן, כל חג, כל שמחה, אנחנו ביחד. זה כמו בן, אני צריך עזרה, אני צריך משהו. צביקה עומד לרשותנו, דורית עומדת לרשותנו. ככה שאנחנו, מבחינה הזאת, מאוד מאוד, למרות שאף ילד שלי ממשי לא חי בדן, אבל יש לי בסיס איתן. אנחנו מאוד אוהבים את קיבוץ דן, ואנחנו נחשבים לפטריוטים מאוד מאוד גדולים. אין לי טענות, יש לי רק דברי שבח והלל על קיבוץ דן. אני מילאתי הרבה תפקידים, מהזוטרים ביותר. אני חושב שהייתי ועדת רהיטים, אולי זה לא כל כך זוטר, אבל הייתי ועדת חברים, הייתי אחר כך ועדת חברים, והייתי מזכיר כמות, והייתי כל תפקיד, אבל רק בבית. היה ניסיון מהתנועה להוציא אותי לפעילות. אמרתי, לא, אני פעיל בבית. והם קיבלו את זה מאוד יפה. והם בדרך כלל לא בקלות ויתרו על פעילות. אבל ויתרו, אמרתי, אני פעיל בבית, וזה לא פחות חשוב מה שלהיות. אני השתתפתי, כל שיחת קיבוץ, אני לא, אם חס וחלילה הייתי חולה, אין שיחת קיבוץ שאני, אני הייתי אפילו שנים רושם נוכחות של שיחת קיבוץ. זה פרוטוקול גם? פרוטוקול לא תמיד, אבל הייתי רושם פרוטוקול לא, אבל
אבל הביאו? אני אתן לך דוגמה. היה איזו תקופה של שפל שהחברים לא באו לקיבוץ. והייתה החלטה... לשיחת קיבוץ. הייתה החלטה בלי 30 חברים, אי אפשר להעביר ההחלטה. ראובן דרורי, אתה מכיר אותו. כן. הוא היה מזכיר. הלכתי לראובן, שמע ראובן. אנחנו נעשה מהפכה. אני באתי לשיחה, ישבנו, הלכנו הביתה. לא היה קוורום. אני מעביר החלטה, אני מציע החלטה, אני מעביר החלטה שכל פורום שיש בשעה 9:30, ב-9 מתחיל השיחה, בשעות פורום שיש ב-9:30 מתחילה השיחה והיא רשאית להחליט. אבל לקחתי את זה, הבאתי את הסעיף כשהיה הקיבוץ מלא. והסעיף הזה עבר. דוגמה של חיים, בכדי שהחיים לא יעצרו. אבל אני רוצה לספר לך משהו אישי. אני לא יודע למה. אני לא יודע עד היום למה. אבל הרבה אנשים, הרבה חברים, אני אומר הרבה, מתי מותר להגיד הרבה? אחרי 5 אפשר להגיד? לא. בואו נגיד בין 5 ל-10 חברים שפנו אליי, לא היו עוד עובדות סוציאליות בקיבוץ. ולנו גם לא היה ועדת חברה. לנו היה רק ועדת חברים. פעם אחת בא חבר ותיק, מאוד ותיק, בא אליי ואומר, אברהם, אני מזמין אותך, הוא לא בין החיים. אף אחד לא בין החיים, אבל יש עוד אנשים שהם בין החיים שפנו אליי. ככה שאני לא יכול להשתמש בשמות. אני מבקש ממך, תבוא לרוח, סליחה, תבוא אליי הביתה, לרוחת ערב. באתי אליהם הביתה, והם פנו באיזה עניין מאוד חשוב. והוא היה איש מרכזי, הוא היה גזבר בקיבוץ. פנה אליי באיזה עניין, אומר, שמע, אין לי כוחות ללכת למזכירות. אני מבקש ממך, תטפל בעניין הזה וזה וזה. הסביר את כל העניין. אמרתי לו, תן לי 3 ימים מחשבה ואני אחזור אליך. 3 ימים עברו, חזרתי אליו, אני מוכן לטפל. אני אטפל. ביקשתי מהמזכיר שיש לי איזה עניין לבוא אליו, אבל העניין הוא לא יוצא מהמזכירות. האם הוא מסכים שזה יירשם בפרוטוקול לחוד ושזה לא יגיע לעיניים או לאוזניים או לפה של מישהו? הסכם. קיבל אותי ואני סידרתי את העניין. זה ממוני. הקיבוץ היה די בצרות, הרי אף פעם לא היה לנו כסף. תמיד אמרו שאין כסף. זה היה עסק ממוני, וזה עבר. אפילו אגורה אחת לא הורידו ממה שביקשתי. פתרתי את הבעיה. אחרי איזו תקופה מסוימת, מגיע אליי עוד חבר ותיק. גם כן ותיק. לא ידע אם הוא ידע או לא ידע. בעסק דומה. זה היה אותו דבר. גם פה הצלחתי, בגדול אפילו. כי התברר שזה היה מעט מה שביקשתי, וידעו, וזה עבר בגדול. אחר כך היו לי מקרים של זוגות. פנו אליי משפחות. שרצו להיפרד. כמה? היו איפה שהצלחתי, ואיפה שלא הצלחתי, אבל גם הם ביקשו, כי
אתה, תור חבר בקיבוץ ותיק, אתה יודע שמשפחה נפרדת, לסדר חדר, לסדר הכל, הם דברים מאוד מאוד לא, לא מאוד, קלים. מאוד רגישים. מאוד רגישים. והדברים אלו, עוד לפני שהיה עובדת סוציאלית, כן. עוד לפני... יש לך את זה. מה? יש לך את אבל זה. אבל אני לא יודע, אני אף פעם לא רבתי עם אף אחד. לא, אני לא איש ריב ומדון, רק ללכת, אם אפשר, להתפשר וללכת בטוב. אתה היום קוראים לזה מגשר, קלאסי. היום זה, היום, היום זה מקצוע של, של, של משפטים מלמדים את זה. כן, יש. בהחלט. כן. אבל, אבל יש לך את זה, כן, ממה יש לך את זה? מהבית. מהבית. אני חושב שמהבית. כן. אני סיפרתי ב... בערב פסח, שאבא שלי, שהוא שרף את החמץ בערב פסח, הוא אמר לילדים, ילדים, תקשיבו טוב, הרבה יותר חשוב לשרוף את החמץ בלב, מאשר את החמץ, משהו ש... נכון, יפה. זה, זה, זה אני זוכר ממילה במילה, ישר אומר לנו. זה, זה, זה איזה אורך חיים. לא לריב, לא, לא, לא להיות קנאי. בקיבוץ זאת אחד הבעיות של הקנאות. לא הקנאות, הקינה. כן, אתה מתכוון לא הקנאות. קנאות על... לערכים, לדרך, אלא הקינה. גם הקנאות לערכים לדרך, רצוי שהיא תהיה לפעמים. אבל קיבוץ דן היה די פושר. מבחינת קיבוץ היה קיבוץ דן פושר. כן. אברהם, כשאנחנו מתקרבים לסיום, אתה בן 88, איש באמת עם סיפור מדהים. אתה חושב על המוות לפעמים? מאוד. מטריד אותי. אני יודע שסופו כל האדם. אבל אני היום במודע עושה דברים בכדי להאריך את החיים. לפני שאתם באתם, אני עשיתי הליכה. אני יודע שזה חשוב. אני הייתי לפני 3 חודשים עם קרס מאוד גדול. נהנה מהחיים, אני מבשל אוכל, אוכל מאוד טעים. הילדים שלי מאוד נהנים מהאוכל. והקרדיולוג שלי אמר לי, לך לתזונאי. תזונאית או תזונאי. אני בחרתי תזונאי, שהיה לו הרצאה אצלנו פה במועדון, לוותיקים. ובחרתי בתזונאי, ואני בא לתזונאי, ואומר לי ככה, שלום, מצאתי הכרה, בן כמה אתה והכל. אמרתי לו מה שהוא שאל, הוא אומר, עכשיו תגיד מה אתה אוכל ומה אתה, איך אתה חי. אז אמרתי לו, את זה אני אוכל בבוקר, זה אני אוכל בצהריים, אני מבשל, אני מבשל. דרך אגב, גם הוא ממוצא הונגרי, התברר לי. גם הוא ממוצא הונגרי, ואני אומר, אני עושה בלינצ'ס הונגריות כאלו. אני מאוד אוהב. ואני אוכל לפתן מאוד טוב שאני עושה, וכל מיני דברים. זאת אומרת, שמע, אין לי מה להוריד לך. אתה לא אוכל הרבה. אמרתי לו שאני גם מוגבל מבחינה הליכה, אני לא כואבות לי הרגליים והכל. הוא אומר, שמע, אין לי מה להוריד, תמשיך לאכול מה שאתה אוכל. תוריד רק את המתוקים. אל תאכל מתוק. ומאז אני לא אוכל מתוק, ואני ירדתי מאוד יפה במשקל. ואני ממשיך את אותו ציווי, אותו המתכון. אני לא אוכל מתוקים. הפסקתי לאכול מתוקים, אבל אוכל רגיל. אני לא עושה את זה
באופן, אני הייתי בחתונה לפני שבוע, אכלתי שוקולד בלתי רגיל, הגישו שם שוקולד, ממש שוקולד הגישו. אז אכלתי שוקולד, כי אני נמצא במסיבה. אבל אני מאוד אדוק, יש לי משטר פנימי שאני יודע לשמור אותם. אני מאוד מאוד צנוע, אבל גם אוהב את החיים. מאוד אוהב את החיים, ואני נתפס בעשר אצבעותיי בכל החיים. המוות, אני יודע שיגיע. אני מבקש לדחות אותו עד כמה שאפשר. ומה היית רוצה שיהיה כתוב? יש לי פה בעיה. אני כבר כתבתי צבא, אנחנו כתבנו עם ציפקה צבא. אנחנו חייבים לכתוב צבא, אתה יודע למה? כן. בגלל זה שהבית הוא כבר שלנו. כן, בקיבוץ המופרץ. בקיבוץ דן, הבית הוא כבר, עכשיו צריך להירשם בטאבו. עוד לא נרשם, יש עוד איזה ויכוח מי צריך לשלם את הכסף, הקיבוץ, אבל כנראה הקיבוץ יחליט לשלם את הכסף. למנהל מקרקעי ישראל. וכנראה שעכשיו סתיו זה כבר יהיה רשום, אבל אנחנו כבר קיבלנו מסמך מהמנהל שאנחנו משוחררים. ואנחנו כתבנו צבא, אבל את הצבא של הלוויה אני עוד לא כתבתי. ואני רוצה שלא יספידו אותי יותר מדי. נכד אחד, בן אחד, אם ירצה, יספיד. אני מעדיף שיקריאו או פרק תהילים או משהו משירה. נדמה לי שאתה היית בלוויה של האמא של... של פנינה. של האבא של קרן. לא בטוח. לא בטוח. מה הקריאו שם? אני הקראתי פרק תהילים ואני אמרתי קדיש. זה הכל, מישהו יקריא משהו, הם השמיעו איזה מוזיקה. כן, משהו באנגלית היה. כן, ואני הקראתי פרק תהילים. זה ממש עונה על הצרכים של הדת. פרק תהילים, לא חשוב איזה, ואתה אומר קדיש. הקדיש הוא... הקדיש דבר, מדבר אליך? הקדיש הוא דבר לא בדיוק מדבר אליי. בקיבוץ דן יש קדיש מקומי, אבל יש קדיש. הקדיש שלי הוא היה מסורתי, רגיל, מה שכתוב. אני אבקש שלא יספידו אותי ארוך, כי זה מעייף את האנשים. לא מקשיבים. אתה דואג להם גם ש... אני דואג לאלה שיבואו ללוות אותי. כן, עד כדי כך. כן, אני חושב שזה מכביד על אנשים. אם אתה אומר דברים קצרים, נקלטים יפה, וזה אולי זוכרים. כן. זה בקשר ללוויה. שאלתי גם על הקבר, אם אתה רוצה שיהיה כתוב משהו. אני... כותבים לפעמים איזה משפט או... אם הם רוצים, זה כבר לא, אני לא, אבל אם הם ירצו, בקיבוץ דן הקברים הם קצת מרוחקים אחד מהשני. אני הייתי מבקש שיקרבו אותם, את ציפקה אליי יקרבו אותו, ושיעשו מצבה אחת, אולי אני, זה הרעיון שלי, ואני הייתי רוצה שעל השיש, שלי יהיו כתובים השמות של ההורים שלי והאחים שלי שלא חזרו מאושוויץ. ואותו דבר אצל ציפקה. זה הכל, לא מעבר לזה. כשזה יהיה חקוק באבן, אולי זה יישאר לדורות. למה אתה מתגעגע? לאמא שלי. אמא שלי הייתה בשבילי הכל.
כל מה שיש לי זה אמא שלי, והשקט שלי זה אבא שלי. אולי אני אהיה קצת, לא, יש לי בן אחד שמאוד דומה, וזה דרור. לא יודע אם אתה מכיר אותו באופן אישי. לא מספיק. לא מספיק, אני אומר, אבל... תכיר אותו. טוב, היית רוצה עוד להוסיף משהו? אולי לא, לא, לא הזכרתי מספיק את אשתי. אנחנו חיים ימים ארוכים ביחד, ואנחנו שני סקנים. אני מאוד משתדל את ציפקה לא לפגוע בה, ויש לנו כל יום, יש לנו, אנחנו רואים את הירידה היומיומית שלי ושלה. אני אתן לך דוגמה. אני אתמול עם אביו, הבן הקטן, היינו בבנק, משהו לחתום בשבילה, דרור לא בא, לא היה ביום רביעי, אז אביו בא במקום דרור אתמול, והפלאפון שלי הישן, היה לי ישן מאוד, הפסיק לעבוד, והחלפתי פלאפון, ואני מאוד, מאוד, מאוד קשה לי להתרגל אליו, אבל אני את היום-יום שלי אני מאוד שומר שיעבור מאוד יפה עם ציפקה ביחד. מאוד חשוב לי. זאת אהבת נעוריי וכל החיים. יופי כזה, הרבה פעמים אני יוצא ואני לבד, שואלים איפה ציפקה? אנחנו לא נפרדנו בשום מקום. שיחת קיבוץ, ציפקה יושבת. לאן שהלכתי, אם רק חס וחלילה לא היה מישהו חולה או משהו, אנחנו תמיד ביחד. והזוגיות הזאת, אני מקווה שזה יהיה נר לרגלי הילדים שלי. טוב, מה אני אגיד לך? אני חושב שאנחנו מלאי הרצאה, אולי, אני לא אוהב את המילה הרצאה, אבל... הערכה רבה רבה מאוד באמת על גם על הסיפור חיים שלך וגם על גם על המשפטים האחרונים ועל האהבה הזאת הגדולה ועל החיים שלכם ביחד. והייתם באמת שותפים לאחת היצירות, בעיניי היצירה הגדולה ביותר של העם היהודי בדורות האחרונים. נכון. וכמובן המשפחה והילדים, הנכדים והנינים. אז באמת, כמו שאמרת, כמה שתוכלו, שיהיה לכם טוב, שתהיה בריאות. ואנחנו מאוד מאוד מודים לכם. בבקשה. זה תמונה של אבא הלל ואמא חיה עם אחותי שרה. באיזה שנה בערך? היא נולדה ב-19. 1900, זה יכול להיות ב-20. כן. 1920. אוקיי. עכשיו, מה שאתה עוד יכול להגיד זה איפה זה. זאת אומרת, נניח שתמונה כזאת, לא עכשיו, אבל נניח התמונה הזאת של הרב סבא... זאת תמונה של הסבים של האבא שלי. קוראים לו אברהם צבי, זה השם שלי גם. אני נקרא בדרך כלל אצל אשכנזים, קוראים אחרי אחד ההורים. בסדר. זאת מי? אני נתתי תמונה אחרת, לא? טוב, לא חשוב. יש את זה? זה אותו הדבר? כן. כן. עדיף. אוקיי.
אלה הם הסבים שלי, ההורים של אמא שלי. זה יוסף רוט, קלמן יוסף רוט, קראו לו, וזאת אסתר רוט. דרך אגב, הוא היה הסנדק שלי, הייתי אהוב עליו מאוד. זה הדוד שלי מאמריקה, אח של אמא שלי, לואיס רוט, ואשתו. הם רצו אותנו, את אחי ואותי, להוציא ב-1945 לאמריקה. אבל אנחנו ויתרנו והגענו לארץ ישראל. הם בשנות הצנע דאגו לנו לדברים מאוד טובים ששלחו לנו מאמריקה, וגם שלחו לנו כרטיסים שתמורתם יכולנו לקנות כל מיני דברים, דברי מאכל שלא היה בארץ. היו חנויות מיוחדות בחיפה, ואנחנו הלכנו לקנות את הדברים עם הכרטיסים שלהם. לחנויות קנו סקריפ. לחנויות קנו סקריפ. הנה, טיפקה שומעת. כן, חשוב. זאת אחותי יהודית עם בעלה, שהיא עם תינוקה הגיעה לאושוויץ, וכמובן שלא ויתרה על התינוק, היא הושמדה עם כולם. עם ההורים שלי, עם כולם. זאת דודה שלי, שמכל משפחתה רק היא חזרה, בעלה היה מנהל בנק באורדיה מארה, ו... היא חזרה לבד, הגיעה לאמריקה, אבל לעת זקנה, הגיעה להנה, ובן דודי קבר אותה בנהריה. זה אנחנו. ציפקה ואני. היינו בתל אביב, והצטלמנו אצל צלם מאוד מפורסם ברחוב אלנבי. אוקיי. זה אני. 45, 6, לא בדיוק, משהו כזה. זה אני בכבודו בעצמו. מצולם לתעודת זהות הראשונה של מדינת ישראל במחנה באר יעקב. בגדוד השמיני, בפלוגה הבית. תראה את העמוד הקודם שיש חתימה של גרינבאום שם. נכון? יש על האסיפה המכוננת. כל ה... אבל פה יש... של גרינבאום. גרינבאום. שר הפנים הראשון. יש לי איזו מחלה של אספנות. אני שום דבר לא זורק. זאת משפחתי, ציפקה ואני, והילדים שלי, יואב, דרור ואביו. היינו בבת מצווה אצל אחי, התלבשנו מאוד יפה, אבל תמיד שמרנו גם על הבית. אם רצו לראות ולהשכיב את מישהו חשוב ולא היה איפה, ביקשו מאיתנו לוותר על החדר, כי היה לנו תמיד חדר מאוד יפה.
אתה קולט את כל התמונה? בהחלט. איזה יופי. זה הבר מצווה של יאיר, הבן של אבי ועידית. אח שלי התעקש, כל המשפחה היינו פה, כל המשפחה זה שלנו. תראה, תראה ממה שצל אדם מ-50 במאי 1945 הייתי, תראה למה שהגענו. האין שמחה יותר גדולה מזה? תודה. תודה לך. כל הכבוד. באמת, משהו. כמה זה כבר מספור? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115,